אני רוצה שאייל כהן יעלה איתנו לשידור, אייל המרפא, אני רוצה להתייעץ, זאת אומרת, רוצים לדבר על... רוצה לדבר איתו על כמה נושאים, הנה אייל, תכף מצטרף אלינו, כן. יש. אייל היקר. היי גיא, מה קורה? וואלה, מדהים ונפלא, איך אצלך? אני בסדר, אתה יודע, משתדלים, ממשיכים לעשות לתקן את העולם. קודם כל גילוי נאות. אייל, אני הכרתי אותך, אני מכיר את אחיך, המוכשר והמדהים והנפלא, בסיסט ב... אין דברים כאלה, עוד לא יצרו בס שיכול להתמודד עם הנגינה של אחיך האהוב, חיים קוראים לו. ואני מכיר אותו כבר 12 שנה, משהו כזה 5, לא זוכר כמה, אוקיי? ואז הכרנו, אני ואתה. והגילוי הנאות, הגילוי הנאות, רגע, תן לי להפריע לך. הגילוי הנאות הוא לא באיך הכרנו ומה הכרנו. הגילוי הנאות הוא שלפני שבוע היית אצל ההורים שלי בקריית ים. ואימא שלי, שתחי האהובה והמדהימה שבזכותה אני מי שאני, איך שאני, כמה שאני ולמה שאני וכיצד שאני. אז אמי היקרה ואהובה, היא לא במיטבה, נגיד את זה ככה, הייתה תמיד היפראקטיבית, היא קופצנית, אחי, אתה לא פגשת קפיץ, אבל זה קפיץ, שתבין, מה שפגשת זה קפיץ, אמנם לא במצב של קפיץ, אבל הוא קפיץ. ואימא שלי, רגע, תרשה לי להפריע לך, ואימא שלי התקשרה אליי כמה ימים לפני שאני פניתי אליך, והיא אמרה לי, גיא, אני אתן רק צ'אנס אחד לזה, עוד צ'אנס אחד לחזור ללכת. ככה היא אמרה לי. עכשיו, אמא שלי אומרת לי דבר כזה, אחי, אני בודק מה גובה הרגליים שלה, כמה היא צריכה מהרגליים שלי, אני אתן לה אותם, אתה מבין? זה הדבר הראשון שאני חושב. אבל באמת, לא, תשמע, היה אצלך איזה שני מרפים. אחד אייל, ושני, היא גם לא זכרה את השם שלו. אני רוצה לנסות. אמרתי, אופה. ואז אתה נסעת לשם. וכשנסעת לשם, וקיבלתי וידאו חזרה בסוף היום, שהיית שם כ-3-4 שעות, אוקיי? ווואלה, אני רואה את אמא שלי מעיזה. אוקיי? כי כן... היא זזה, אבל לא כמו שהיא זזה בווידאו. בווידאו אני פשוט רואה אותה מעזה. היא לא מפחדת. היא לא מפחדת. אין לה את המורה הזאת. אין לה את המורה הזה, את הפחד הזה. אז קודם כל שתדעו, אני אומר את זה לצופים, אני בחיים לא אביא פה מישהו, או לא אתראיין עם מישהו, ולא משנה מה ההיכרות שלי איתו, או... אלא אם כן זה דבר אמיתי. אם זה לא אמיתי, אני לא... יתאה חלילה. זהו, אז עכשיו תורך. אז קודם כל תודה. אז קודם כל בבקשה, שמחתי לטפל באמא שלך. אמא שלך היא אישה מקסימה, ואבא שלך באדם מקסים, באמת, שתיהם אנשים נפלאים, ולא פלא שיצאת כמו שאתה. ואחותך גם הייתה שם ונתנה כמה דקות עזרה בטיפול. נכון, היא גם מטפלת, אז... אגב, בעצמה, כן. נכון, היא השתלבה איתי כמה דקות, כן, היה לה את העיסוקים שלך, זה, אבל אני מניח שזה גם כן תרם את שלו. מה שרציתי לדבר איתך עליו, גיא, אתה יודע, דיברנו בשיחה הקודמת שלנו על טיפולים ועל ריפוי טבעי ועל כל מה שקשור בהילינג ובעצם מה שהגוף צריך כדי לשקם את עצמו, כדי להתגבר על כל מיני בעיות. ואמרתי לך בשיחה הקודמת שיש לנו הרבה על מה לדבר, שזה אקטואלי, על מה שקורה היום בעצם. ותראה, אני לפני בעצם כמעט 30 שנה הוצאתי ספר ראשון שנקרא הדברים שלא תשמע מהרופא שלך בנוגע לריפוי טבעי של מחלות החניכיים, על זה דיברנו. אבל הספר השני שהוצאתי עוסק במחלת השפעת,
בהבנה של מחלת השפעת וריפוי טבעי של מחלת השפעת. ולמה זה חשוב? מכיוון שהיום הפילו עלינו את הקורונה, וכבר אז הבנתי שהממסד משתמש בשפעת כדי לשלוט באנשים במחלה שהיא בעצם לא ממש מחלה. עכשיו אני אסביר בדיוק את מה שאני אומר, כי חשוב לי שדברים יהיו מאוד מאוד ברורים. שפעת מחלה שיכולה להרוג, זה לא משהו שאפשר לזלזל בו, זה הורג וזה יכול להרוג מהר מאוד, אבל זה לא מחלה כמו שאנחנו רגילים, מכיוון שאנחנו רגילים למחלות שהן תוצאות של הפרות של איזונים, או של חיידקים, או של כל מיני וירוסים והמצאות למיניהם, אבל השפעת היא מחלה, היא תוצאה של הפרה של איזון אנרגיה, וזה לא נמצא בלקסיקון הנורמטיבי שלנו, בתרבות המערב ובעולם בכלל, בעולם שבעצם נשמע למדע, כיוון שהמדע טוען אין דבר כזה אנרגיה, עזוב אותנו מהשטויות שלך, יש לך בעיה, זה כנראה ויראלי. אתה מבין, ויראלי, פטרו את עצמם, הכל בסדר, הסבירו, נהיינו, לך תיקח זריקה, קח תרופה, קח זה, קח זה. והרי אם זה אנרגיה, אז שום זריקה לא תעזור ושום תרופה לא תעזור, כי אתה לא יכול לרפא אנרגיה עם זריקה. אתה מבין? עכשיו אני רוצה לדבר איתך בנוגע להבנה של החיים, כדי שנבין את השפעת. בסדר, אתה מרשה לי? ניכנס להבנה של החיים קצת? טוב. שלך, אחי, שלך. בשמחה ובעונג רב. אז אני, הטענה שלי בעצם שהחיים הם בערה. זאת אומרת, אנחנו בוערים. המדע מתייחס אלינו כמו אל מין יצורים כאלה שמקיימים חילוף חומרים, וזהו, זה המשמעות שלנו, זה התפקוד שלנו בכדור הארץ ובכור העולם הזה. אתה מקיים חילוף חומרים, יש לך בעיה, חסר חסידן, ניתן חסידן, חסר לך ברזל, ניתן לך ברזל, חסר לך מגנזיום, תוסיף מגנזיום. הפכו אותנו לאיזשהו מין כלי כזה מעבדתי, שיש בו כמויות של חומרים מסוימות, ואם חסר חומר, דוחפים חוטו ומקווים שהכל יהיה בסדר. אבל אנחנו קודם כל אנרגיה, אנחנו בוערים ב-37 מעלות. אתה יודע, לכל חומר בעולם יש טמפרטורה בערה משלו. ברזל, אני יודע מה, ב-900 מעלות מתחיל לבעור. נייר יתחיל לבעור, אני יודע, ב-300 מעלות. כל חומר, אתה תחמם אותו לרמה מסוימת, ברגע שהגעת לעוצמת חום שהוא צריך, הוא מתחיל לבעור. מתחיל להתלקח, פשוט בוער, דולק. והבערה זה האנרגיה. עכשיו אני אסביר, תראה, אם להבין מה זה אנרגיה בעצם, אם ייקח נר, הנר דולק, הנר בעצם מקבל את השעבה, את השמן מהשעבה שהוא ממיס, והוא נושם חמצן, הוא בעצם מחמצן את השעבה ויוצר את האנרגיה, את הלהבה עצמה. הלהבה זה האנרגיה. עכשיו, הלהבה, צריך להבין, יש לה שאיפה לבאור, יש לה שאיפה להתקיים, היא לא תרצה להיקבות. כל עוד יש לה חמצן, כל עוד יש לה שעבה או שמן, וכל עוד אין גורמים שמפריעים לה, כמו למשל רוח חזקה מדי, או טמפרטורה שפוגעת בבערה שלה, היא תבער, הנר יבער, ימשיך לבאור כל הזמן, עד שהוא יחלה את השעבה, או שתוריד לו את החמצן, או שתקרר אותו. אם אני אקח נר ואכניס אותו לחדר קירור מינוס 30 מעלות, אתה תראה, הלהבה הולכת וקטנה וקטנה, עד שהיא נכבט. וזה מכיוון שאני בעצם מפר את השאיפה לבערה שלה. יש טמפרטורת שאיפה לבערה, וברגע שאתה מוריד את הטמפרטורה, השאיפה שלה לבערה הולכת וקטנה. עכשיו, אותו דבר זה האדם. גם לאדם יש טמפרטורת שאיפה לבערה. האדם צריך להתקיים בטווח טמפרטורות מאוד מוגדר, בתוך חממה. העולם הזה הוא בעצם סוג של חממה, והאקלים שאנחנו חיים בו מאפשר לנו לבעור, מאפשר לנו להחליף חומרים, לנשום חמצן, בדיוק כמו הנר, הנר נושם חמצן, ואנחנו במקום לחמצן שמן או שעבה, אנחנו מחמצנים פחמימות ושומנים, ומייצרים את חום הגוף בעצם, שזה בעצם המהות, זה הבערה עצמה, זה החיים שלנו. בכל המובנים אגב, הבערה בעצם מתקיימת גם בממד החומרי, וגם בממד הנפשי, אנחנו בוערים, ברגע שיש תקלה בבערה, אני יכול לסבול מאיזושהי בעיה נפשית, או מבעיה גופנית, או ממגבלה גופנית, או ממחלה. עכשיו, מה קורה עם מחלת השפעת? אם אני אקח בן אדם ואני אקרר אותו, אוקיי? אני ברגע שאתה מקרר את הבן אדם, אתה מתחיל להוריד את השאיפה לבערה שלו, הגוף שלו פשוט בוער פחות ופחות, עד שזה יורד אל מתחת לתחום השאיפה לבערה, ואז מתחילה מה שנקרא דעיכה. כמו שהנר, אם אני אוריד אותו לרמה מסוימת, הוא כבר מתחיל לדעוך, יהיה לי קשה להפעיר אותו מחדש. אותו דבר האדם, ברגע שהוא מתקרר לרמה מסוימת, הוא בעצם מתחיל תהליך של דעיכה.
והאיברים הפנימיים שלנו מאבדים חום, ואנחנו צריכים לשקם את המערכת הזאת, וזה בעצם השפעת, תבין, זה בעצם השפעת. עכשיו, למה אגב, אני חושב... יש פה צופים, יש פה צופים שביקשו את השם שלך והכל, רשמתי פה את השם חברים, וגם את המספר הנייד של אייל, שתוכלו ליצור איתו קשר בשמחה רבה. סליחה, אייל. אני אשמח לשוחח עם מי שרוצה לשוחח איתי על הנושאים האלה, אתם מוזמנים להתקשר, באמת, גם בנושא של ריפוי טבעי, בנושא של הילינג, אני יכול לעזור, אני יכול לתת לכם הרבה מאוד עצות, על סמך הרבה מאוד שנים של ניסיון ושל היכרות, עם הרבה סוגים של בעיות ואנשים. אבל מה שאני רוצה להגיד עכשיו, גיא, בעצם, זה שהאדם בוער, אנחנו מקיימים בערה. לא רק האדם, כל הקטע הוא שכל העולם הזה בוער, כל הטבע בוער. הצמחים בוערים, ובעלי החיים בוערים, ולכל צמח יש טמפרטורת שאיפה לבערה משלו, ולכל בעל חיים יש טמפרטורת שאיפה. אתה יודע שכלב, למשל, הטמפרטורה שלו זה 40 מעלות. הטמפרטורה הנורמלית של הגוף של כלב, תקח מתחום ותמדוד, זה 40 מעלות, הוא שונה מהאדם. וכל ההרמוניה הזאת של הבערה בעצם, זה מה שמקיים את החיים על כדור הארץ. אנחנו חלק מאיזשהו עולם שמקיים... עדיף להגיד הארץ, עדיף להגיד הארץ בלי מודלים. אז אני מתנצל, אני יכול את זה וזה מטבע לשון, אתה מבין? אני יודע, אני יודע. אגב, אני מתקן אותך, אבל אני גם צריך לתקן אותי. אני עוד אומר כדור, שתבין. קצץ בעריכה, קצץ בעריכה. בקיצור, מה שקורה עכשיו, תשמע. מכיוון שהעולם הזה הוא חממה, הארץ, העולם, לא כל אחד יכול לקרוא לזה או להתייחס לזה איך שהוא רוצה, יש מנגנונים אקולוגיים ששומרים על החממה הזאת, שבעצם שומרים שלא יהיה יותר מדי חום, יותר מדי קור מהשמש, לא יודע, מכל מיני גורמים חיצוניים, שלא יהיו השפעות. וברגע שהמנגנונים האלה מתערערים, האקלים מתחיל להשתבש. עכשיו, למה אני אומר שהממסד תכנן את כל מה שקורה פה היום כבר מאות שנים אחורה? מכיוון שאנחנו הרי יודעים שבכל ספרי הרפואה וספרי הבריאות וכל מה שקשור לבריאות, יגידו לך שלאדם יש חמישה חושים, נכון? זה מה שמקובל לחשוב. ראייה, שמיעה, ריח, מישוש וטעם. אוקיי, יש לנו חמישה חושים. אבל תשים לב שמהחוש הכי חשוב בעצם, המדע מתעלם. מה זה החוש הכי חשוב? זה חוש האנרגיה. אתה חש חום וקור, נכון? למה מתעלמים מחוש האנרגיה? הרי הגוף שלי מרושת, הוא מלא תאי עצב שהתפקיד שלהם זה לחוש חום וקור. למה מתעלמים מזה? למה מתעלמים? אני אסביר לך. מכיוון שהחושים שלנו, המטרה הבסיסית שלהם, זה להזהיר אותנו מפני סכנות. כל החושים, הראייה, השמיעה, הטעם, הריח, כל החושים שלנו נועדו בעצם להזהיר אותנו מסכנות. ואותו דבר חוש האנרגיה. זאת אומרת שברגע שהאיזון האנרגיה שלנו מופר, אני אמור לפרש את זה כסכנה, כי החוש שלי מתחיל להוטט לי, קר לי, אני מתחיל להרגיש קר, נכון? קר לי, אני צריך להבין את זה כמצוקה, כסכנה, הגוף שלי עכשיו בסכנה, אני צריך להחזיר אותו לטמפרטורת תפקוד הטבעי, טמפרטורת שאיפה לבערה נקרא לזה, אני מקווה שהמאזינים, הצופים שלנו כבר מבינים על מה אני מדבר, אני צריך להחזיר אותו לטמפרטורה הנוחה, ברגע שנוח לי, שאין לי אור ברווז, שלא קר לי, שנעים לי, שאני לא מזיע, אבל אז זה אומר שאני נמצא במצב שנקרא בזל מטאבוליזם. בזל מטאבוליזם זה אומר שהמטאבוליזם שלי, חילוף החומרים שלי רגוע, בסיסי, הוא לא צריך, אין כל מיני פעולות שהגוף צריך לעשות כדי להחזיר את עצמו לאיזונים או כדי לשמור על איזונים, נוח לי, אני סבבה. עכשיו תורא רגע, אני בבית, אני לבוש סוודר, אני לבוש שריג, אני לבוש חם, אני שומר על חום הגוף שלי. אם אני לא אשמור על חום הגוף שלי, אז אני עלול פשוט להתחיל תהליך של דעיכה. אגב, זה כמו ברכב, אתה צריך לשמור על החום של הרכב. אם הרכב מתחמם, נגמר הסיפור. לא רק שהוא מתחמם, מה קורה כשהרכב קר? אתה יודע מה קורה כשהרכב קר? אין בצילינדרים, אין שאיפה לבערה. התערובת של הדלק והאוויר לא נדלקת טוב, היא מזייפת. עד שהמנוע מתחמם, והצילינדרים מתחממים, ואז הטמפרטורה יותר חמה, התערובת נדלקת יותר מהר. עכשיו, הקור, עניין הקור ברכבים ובמכניקה, הוא חמור בדיוק כמו בגוף האדם, כי גם אצל גוף האדם הקור הוא יותר חמור מהחום. עד כדי כך שברכבים אפילו הוסיפו צ'וק, שזה בעצם תוספת לחימום. לחמם את המנוע. בוודאי, בוודאי. נכון, נכון.
בגוף האדם, מה קורה? תראה, נורא קל להרוג אנשים. אני, אתה יודע, מטפל באנשים, לפעמים מזמינים אותי לבתי חולים, אפילו לטיפול נמרץ, לטפל בכל מיני בעיות של אנשים. ואני נכנס לבית חולים, ואני רואה אותם מקפיאים חדרי שפוז. אתה יודע מה קורה לבן אדם שסובל מבעיה כלשהי, כשאתה מקפיא לו את החדר? סתם דוגמה, בן אדם שיש לו חום עכשיו 40 מעלות. במקום לשמוע, החום הרי הוא חלק מהמערכת החיסונית שלנו, הוא נועד להתמודד עם החיידק, לאפשר לגוף, כאילו, אתה יודע, לרסן את החיידק, לבלום את הפעילות של החיידק. אז במקום לסייע לחום, או לשמר אותו, או לעבוד איתו, בית חולים נותן לך או כדורים להורדת חום, או מקפיאים לך את החדר. עכשיו, כשמקפיאים לך את החדר, המערכת החיסונית שלך מתחילה. לא, שמעו אותך, אני שומע אותך באוזניות, גיא. הבנתי, אוקיי. אז מה שקורה, שבתי חולים מקפיאים חדרי אשפוז, ואנשים מתים שם כמו זבובים, ואחרי זה מה אומרים? 5,000 איש מתים בשנה בבתי חולים מזיהומים. אבל זה לא מזיהומים, אם לא תקפיאו להם את החדרים, אם תשמרו על טמפרטורה נוחה, הגוף שלהם יוכל להתמודד עם כל חיידק, ולעבור את האשפוז הזה בשלום. אתה מבין? יש כל כך הרבה בעיות שקשורות לזה, שאנחנו בעצם לא מייחסים חשיבות לשמירה על האיזון הכי חשוב. איזון החום הוא בעצם איזון שכל שאר האיזונים בגוף שלנו נועדו לשרת אותו. זה האיזון הכי חשוב. החום, הטמפרטורה, האקלים שלנו, האקלים הפנימי שלנו. אתה מבין? והמערכת בעצם מתעלמת ממנה, וזה אמרתי לך, הוכחתי לך, כשהמדע בעצם מתעלם מחוש האנרגיה, כשהמטרה של החושים זה להזיר, אז הוא אומר לך, תשמע, אין דבר כזה, קור לא עושה שום דבר, קור זה שטויות, לך, תסתובב ערום בגשם. אז מה קורה? אז אני יוצא החוצה לפעמים כשקר בערב, ואני רואה בנות עם חולצות בטן, בטן חשופה, כתפיים חשופות, חזה חשוף, כל אחת רוצה להראות מה שיש לה, אתה מבין, להבליט, וסבבה, זה נחמד, וזה נעים, וזה... לא, אישה לא רוצה להראות את מה שיש לה, היא רוצה להראות את מה שאין לאחרות. טוב, אני מניח שכל אחת יש לה את, אתה יודע, את האג'נדה שלה, יש כאלה שרוצות להתבלט, יש כאלה שרוצות, אתה יודע, שופוני, היא הולכת לחדר כושר, היא השטיחה את הבטן, בא לה קצת, אתה יודע, לעשות את זה. אבל תכלס, תשמע, מה שחשוב באמת זה לשמור על החום של הגוף. תשמרו על חום הגוף שלכם. תעשו פה זאת בקיץ, כשנעים ושהכל סבבה. הייתי בסילבסטר ביפו, אתה יודע מה נשבע לך, גיא, במסעדות, אתה רואה מלצריות עומדות בחוץ, קר, קר בחוץ, סילבסטר זה לפני חודש, חודש וחצי, לא יודע, משהו כזה, אתה רואה מלצריות עומדות בחוץ, כתפיים חשופות, עכשיו תשמע, זה נורא אטרקטיבי, וזה נורא נעים ונורא נחמד, אבל היא מחר תעשה בדיקת קורונה והיא תצא חיובית, אתה מבין למה היא מתקררת, הגוף שלה מאבד חום, היא תתחיל להשתעל, היא תתחיל להתעטש, היא תתחיל עם כל הסימפטומים של שפעת, והיא תעשה בדיקת קורונה ותצא חיובית, אתה מבין? ואז פתאום יש לך 50,000 נדבקים ביום, כי אנשים לא מודעים לצורך בשמירה על חום הגוף. כולם ככה, זה תרבות שלמה, זה לא אחד או שתיים, זה כל התרבות שלנו בעצם מחונכת להתעלם מהממד הזה. אתה מבין? ככה מגדלים אותנו בעצם, אין משמעות לחום. אתה יודע, גבי גזית, שהיה עדיין בארץ, אני זוכר לפני איזה 20 שנה, ראיתי תוכנית בוקר שלו, והזמינו איזה רופא, שהוא דיבר איתו על מחלת השפעת, וחורף, וקר, ומלא חולים, וזה, והרופא אמר לו, תשמע, עזוב, זה הכל שטויות. אין וירוס שאין, אין, זה וירוס. הקור לא עושה שום דבר לאף אחד, וברגע שקר, אז הווירוס יותר קל לו, ואני אומר לעצמי, בואנה, מי שלח את הבן אדם הזה? מי בעצם יש עניין פה להרים את ה... כאילו, אתה יודע, לתת משקל לאג'נדה הזאת שהקור לא משפיע. אתה יודע כמה קל להרוג אנשים, אתה זוכר את המקרה של הזוג הזה שנכנס למעלית בתל אביב, היה שיטפון והציף את המעלית, הם מתו מהיפותרמיה, הם מתו מהתקררות, הם לא נחנקו, זה לא הגיע להם לראש, מספיק שהגוף שלהם היה בתוך מים קרים, רבע שעה, חצי שעה, הלב הפסיק לעבוד. לגמרי. מה שאני רוצה להגיד, זה קל מאוד להרוג אנשים, זה קל נורא להרוג אנשים, בלי שום סימן, בלי סכינים, בלי, אתה יודע, בלי הוכחות, בלי זה, רק תקלור אותם, תקפיא אותם, זה הכל. תן להם חצי שעה בטמפרטורה של 10 מעלות, 8 מעלות, אנשים נכבים, הלהבה הזאת נכבית. עכשיו, מה אני חושב לגבי הקורונה? קודם כל, תראה, PCR, אנחנו הרי יודעים שאין דבר כזה, PCR זה הכל שטויות, כל הבדיקות האלה, אבל מה אני חושב שהם מוצאים שם? אתה יודע שהגוף שלנו מופעל באמצעות DNA.
זאת אומרת שנגיד שקר לי עכשיו, התקררתי, אוקיי, ויש לי אור ברווז, יש, הגוף בעצם מפריש חומרים שיגרמו לשיער של הגוף שלי לסמור. אז במקרה הזה הגוף יכול להפריש חלקיקי די-אן-איי כאלה שמגיעים לאור, וגורם לשיער לסמור. אגב, המדע קוראת לה, המדע קוראת לה, לתופעת האור ברווז, תופעה מיותרת, שאין לה שום, אמיתי, אמר לי את זה פרופסור אחד, אמרתי לו, תקשיב, אמרתי לו, תקשיב, סיימנו את השיחה בינינו. כן. זה מכיוון שהמדע לא נותן שום משמעות לאיזון האנרגיה. מבחינתו זה משהו שאפשר להתעלם ממנו. אין לזה משמעות. לך ערום בחורף, סתובב בקיץ עם מעילים. אתה יודע, הגוף שלנו יש לו מנגנוני איזון. אז כמו שהוא מזיע בקיץ, בחורף הוא מסמר את השיער. זה חלק ממנגנוני האיזון שלו, לשמור על אנרגיה מאוזנת כמה שהוא יכול. אתה מבין? עכשיו, מה שאני חושב, זה שהמנגיוני איזון האלה, ברגע שהגוף מתחיל להפעיל אותם, הוא מפריש איזה שהם מולקולות DNA שמפעילות מנגנונים בגוף לשמירה על איזון אנרגיה. ואתה הולך, תוקע את המטוש הזה, מוצאים את החלקי DNA האלה, מכניסים את זה ל-PCR, אומרים לך, הנה אדוני, אתה מאומת, יש לך קורונה. תכלס, אין שם שום וירוס, הרי לא מוצאים וירוס, מוצאים איזשהו קטע, מקטע DNA, ואומרים לך, הנה, זה שייך לווירוס הקורונה, או שזה שרידים של וירוס קורונה, או לא יודע, ממציאים כל מיני אמצעות. וזה הגישה שלי, ככה אני חושב, ואני אומר, תשמע, כנראה שמישהו החליט שהגיע הזמן להתחיל לדלל אוכלוסייה. והמציאו לנו את הפטנט הזה. זה כל הסיפור. זה הרעיון. מדהים. עכשיו תראה. מדהים, כן, תקשיב. לא, זה נקודה מאוד חשובה, זה נקודה מאוד חשובה. אני אגיד לך למה. כי הרבה אנשים לא יודעים מה המקור של כל הדברים האלה. מה המקור, ממקור, הנה דיברנו על קור, הנה. מקור, כן. המקור הוא בקור. מקור זה, כן. כן, צריך לשמור על חום הגוף. צריך לשמור על הטרמיות שלנו. יפה, יפה. אין מה לעשות, אנחנו חייבים להבין שאנחנו כלי כמו טרמוס. וככל שאנחנו נוכל לשמור על אותו טמפרטורה, לא, זה לא מה שצריך ללכת עכשיו עם התחום בתוך הפה. מה שאומר זה שצריך ללבוש איזשהו משהו, אגב, זה לא שכבות, לא צריך הרבה שכבות, להפך. גיא, כן. מה שאני אומר, תשמע, יש לנו את תחוש האנרגיה, תחושת החום והקור, אתה צריך להרגיש מאוזן. ברגע שאתה מרגיש מאוזן, לא תהיה חולה. ברגע שהפרת את האיזון, אתה תרגיש או חום או קור, חם לי או קר לי. עכשיו תשמע, אני לא אומר, תראה, תהיה מאוזן כל הזמן, כי הגוף צריך גם להפעיל את המנגנוני איזון שלו, הוא צריך גם לעבוד, אחרת הוא יתנוון. אתה לא יכול להפעיל את הנור, אני באופן עקרוני גם נגד להפעיל את הנורים, ונגד לאמצעי חימום וקירור מלאכותיים. אני בעד לאפשר לגוף בעצם להסתגל ולהתאים את עצמו, ואם צריך, אז לובשים בגדים או דברים כאלה שעוזרים לו בעצם לשמור על החום שלו. ולא להשתמש באמצעים מלאכותיים, שהם גם מבזבזים אנרגיה, הם גם כרוכים בעלות כספית, והם גם בעצם פוגעים במערכות של הגוף, הם גורמים לניוון של המערכות של הגוף. אם תשב כל היום ליד תנור, חודשיים, שלושה, ארבע, כל ירידה של מעלה אחרי זה יכולה להרוג אותך, הגוף שלך כבר לא יודע איך לווסת את הטמפרטורה שלו, אתה מבין? איך לשמור, איך לעלות, להוריד כמו שצריך, כדי להיות מוזן. מדהים, מדהים, מדהים. כן. אז וואי, בואי, אז נתנו אחלה מסר היום, נתנו אחלה רעיון, נתנו אחלה כלי לאנשים. כן, שישמרו על עצמם, נכון. כן, כן, לשמור על עצמם זה לשמור על החום. אגב, גיא, אתה יודע, מה שאני רוצה להגיד, אנחנו בעצם סוג של מכונה תרמודינמית. זאת אומרת, תרמו זה תרמית, דינמית, התרמו מניע אותה, החום מניע את המכונה הזאת, שנקרא גוף האדם. דינמית כי זה גם עולה ויורד, עולה ויורד. זה משתנה כל הזמן, החום בגוף, הגוף הוא תפנית שבתוכה יש תהליכים של אנרגיה, והתהליכים האלה משנים כל הזמן את הצורה שלהם, אם תיקח מצלמה טרמית ברמה גבוהה, אתה תראה את האנרגיה של הגוף משתנה כל הזמן, בהתאם לכל מיני אנרגיות שפועלות על הגוף שלנו, בהתאם לכל מיני דברים שאנחנו עושים, אם אנחנו פעילים יותר, האנרגיה שלנו תעלה, פעילים פחות, האנרגיה תרד. עכשיו, מה קטע, גיא, שצריך לדעת להיות מודעים לו? אנחנו בעצם חיים בתוך תהליך, זאת אומרת, לפני 100 שנה, 200 שנה, עבדנו מאוד קשה, אתה יודע, סחבנו שקי מלט, סחבנו זה, עבדנו בחקלאות, עבדנו בשדות, אבות אבותינו, אני לא מדבר עליי באופן אישי,
אבל הדורות הקודמים שלפני 100 ו-200 שנה עבדו קשה, פיזית. אני זוכר שאני כילד עבדתי בסולל בונה. גם הייתי סוחב שקי מלט, הייתי סוחב ארגזים, סוחב דליים, סוחב זה, בלי להתעצל. היום אנחנו לא פעילים. ומה שזה גורם בעצם, זה גורם... אגב, סולל בונה אני... איפה? באיזה אזור בארץ? אני עבדתי בקריה, אני בניתי את הבור בעצם בקריה. אני, כן, דוד שלי, זיכרונו לברכה, היה מנהל עבודה בסולל בונה, והוא עבד שם, אז כל פעם בחוף שגדול היה לוקח אותי לעבוד איזה חודש, חודשיים. הייתי הולך וסחבתי הרבה שקי מלט, סחבתי הרבה דליים של בטון, ואז עוד לא היו כל המנופים, ואתה יודע... אבל מדהים, זה חיזק אותך. נכון, נכון. אני מאמין שהיה לזה משמעות במה שאני היום, מה שעשיתי אז. אגב, החום של הגוף הוא לא רק מושפע מבחינה פיזית, הוא מושפע גם מבחינה נפשית. שאנשים לא יטעו, שאנשים לא יטעו, זה נפש בריאה בגוף בריא. לא, יש פה נפש בריאה לפני זה. ברור, ברור. הכל, תקשיב, החום פועל אצלנו בכל הממדים, הוא מפעיל את כל המערכת שלנו, גם גופנית, גם פסיכולוגית, גם נפשית, כל המובנים האלה מופעלים באמצעות אנרגיית חום. עכשיו, מה שרציתי להגיד לך זה שמכיוון שאנחנו פחות פעילים בשנים, בדורות האחרונים, אז תבנית האנרגיה שלנו נמצאת בירידה. זאת אומרת, אם לפני דור או שניים, חום הגוף התקני נחשב ל-37 מעלות, היום אומרים לך לא, 36.6 מעלות זה חום הגוף התקני. זה כבר לא 37 מעלות, אתה כבר לא צריך ל-37 מעלות, כי אתה לא משתמש באנרגיה הזאת כבר, אתה מבין? אז מה אני אומר, תראה. טוב, אחי, עוד כמה דורות, עוד כמה דורות, כן, היום אנחנו יכולים להתחמם מפרווה של דוב קוטב, עוד כמה דורות הדוב קוטב יוכל להתחמם מאיתנו. נכון, יצטרך להתחמם מאיתנו, זה מה שיקרה, וזה כואב שזה מה שקורה, כי אנחנו חיים בתוך תהליך שאנחנו לא מבינים אותו, כי כל עוד אתה לא מבין בכלל את הנושא של אנרגיה, אתה בעצם, אין לזה משמעות מבחינתך, ואתה חי כאילו הכל סבבה, אבל מדור לדור, רמת האנרגיה תהיה בירידה. ואז מה יקרה? גם מחלת השפעת תהיה יותר קשה, מכיוון שיש לך פחות אנרגיה. כל עוד תבנית האנרגיה שלך הייתה חזקה יותר, אם היית מקבל שפעת, שבוע, חצי, כמה ימים וזה עובר. אבל ככל שאנחנו נחלשים בהיבט האנרגטי, חילוף החומרים שלנו בעצם מתמעט, אז אנחנו בעצם גם פחות מסוגלים לעמוד במחלות אנרגטיות, במחלות שהן תוצאה של התקררות. וזה מה שעצוב פה, ואנחנו צריכים לקחת את זה לתשומת ליבנו, אנחנו צריכים להיות פעילים, אנחנו צריכים להיות פחות עצלים, פחות, אתה יודע, כי יש לזה משמעות, לכל דבר שאתה עושה בחיים, הגוף זוכר הכל, הגוף הרמת משהו, סחבת משהו, הגוף זוכר, אז צריך לא להגזים, צריך לא, אתה יודע, לא להשתגע ולהתחיל לקרוע את הגוף, אבל צריך להפעיל את הגוף, אם אתה צריך ללכת למכולת, אל תיכנס לאוטו, תיסע למכולת, תלך ברגל, תסחב את השקיות הביתה בידיים, אתה מבין? תעשה מה שאתה יכול כדי להניע את המערכת שלך, כדי שהגוף שלך ייצר חום, כדי שהגוף יעבוד, גם אם אתה בן אדם מאוד עסוק, עדיין יש את הדברים הקטנים של היום-יום שאתה יכול לעשות, ולתת לגוף בעצם לפעול, ולא לא לאפשר לו להתנוון. מדהים. ואחרי זה קשה יותר לרפא מחלות, וקשה יותר בעצם, אתה יודע, לצאת מכל מיני מצבים. מדהים, אחי, מדהים, עכשיו, מדהים. כן, עכשיו עוד משהו, גיא, אמרתי לך שאנחנו יצורים בעצם תרמודינמיים, זה אומר שאנחנו בעצם מאירים, כמו גחליליות, אנחנו גחליליות. רק מה? אני גיא לילית, אני גיא ליליות. אתה גיא לילית, גיא לילית, נכון. העין האנושית לא יכולה לראות את החום שלנו, אבל אם תסתכל במצלמה הטרמית, תראה שהבן אדם בעצם מאיר, הוא אור. ברור. נחש, רואה אותך בלילה, הוא רואה אור, הוא רואה גחלילית. נכון, הוא עיוור. וזה האנרגיה בעצם. אגב, גם הטלפים כאלה. גם הטלפים. יש כמה יצורים שהם רואים, יש להם ראיית אינפרה אדום. אגב, גם לנו יש, גם לנו יש. יש כאלה שטוענים שיש, אני יודע, אני לא, אני לצערי, יש לי ראיית לילה טובה, אני רואה טוב בחושך, אבל לא אינפרה, אני לא רואה גופים מהירים בחושך, גופים חמים. אלה לא, אלה אבל אם אתה, תראה, לא. אם אתה תראה מבנה נשרף, אתה רואה טרמי. זה כן, חם מאוד אתה תראה, אם זה חם ברמה, כל אור, כל חום פולט אור, כל חום. עכשיו, ככל שזה יותר חם, האור יהיה יותר חזק. 37 מעלות אני עדיין לא רואה. נשאלת, האם כל חום פולט אור, או כל אור פולט חום? אני חושב שקודם כל, החום זאת שאלה, האנרגיה, כי האור, כן. אתה מבין למה אני מתכוון? כי האור, כן, אבל, כן. האור הוא תוצאה, גיא, האור הוא תוצאה, אל תתבלבל, החום הוא האנרגיה, האנרגיה מייצרת את התוצאה, החום זה, האור זה התוצאה של האנרגיה. כן, אבל חום יהיה, חום יקרה אך ורק כשיש איזושהי דינמיקה, יש איזושהי פעולה,
הוא לא יכול, נכון. אין חום כשהוא סטטי. נכון. לכן, נכון. לכן אני בא ואני אומר, צריך לבדוק גם את העניין, האם אור בעצם אולי, החום בא עם האור ולא האור בא עם החום. זו נקודה, לא יודע, שצריך בהחלט... תחשוב על זה, אני מציע שתחשוב על זה. אני, כמו שאני רואה את הדברים, החום הוא אנרגיה, והאנרגיה מייצרת את האור. אבל האור בעצם, הוא לא יבוא משום מקום, הוא לא יבוא אם אין לו אנרגיה. מאיפה יבוא אור? האור יכול לבוא מכל... הוא יכול להיות פיזי, והוא יכול להיות גם לא פיזי, אגב. נכון, יכול להיות מכל מיני, יכול להיות... יש הרבה אנשים שמחפשים את נקודת האור במנהרה, זה לא אומר שהם במנהרה. כן, האם אין לך איזה חריץ החוץ על השמיים, אתה לא תראה אור במנהרה. אין אור, אלא אם כן יש איזשהו יצור מאיר או משהו כזה. אור זה בא מהמילה משהו אופטימי, משהו פתוח, פתח. אנשים מחפשים פתח, זה הפתח, האור זה הפתח, האור זה הפתח. באנגלית יש משפט שאומר look for the silver lining, אתה יודע מה זה? זה אומר שכשחשוך והשמיים אפורים והעננים, תסתכל על השובל כסף מסביב לענן ותדע שהשמש תמשיך לזרוח. האור, אנחנו מחפשים את האור, אנחנו מחפשים את החום, אנחנו צרכני חום. כן, אבל הנה, תראה, נתת לי את הנקודה. תראה את הכוכבים בשמיים, אוקיי? הם מוארים ואין שם חום, אין שם אנרגיה. אנרגיית חום, אוקיי? בכוכבים. אז לדוגמה, גם בירח, ההפך, הירח דווקא אומרים שהיא קרה, היא מאוד קרה, זה לאו דווקא בא מחום. והאור של הירח הוא בעצם זה שנותן, אפשר לקרוא ספר, באמת, אני קורא ספר, יכולתי לקרוא ספר מאור הירח בלבד. זאת אומרת, והכל בעניין של, אז בגלל זה אני אומר שהעניין של האור, אתה יודע, כאילו, זה לא מובן מאליו. המילה אור היא לא מובנת מאליה בכלל. חום כן, האור לא. וזה... סליחה שאני מתמקד בזה, אתה יודע, אותי מעניין מה שאותי מעניין, אתה יודע, אני... אלה דברים שעוד יחקרו, גיא, אתה יודע, אני חושב שאנחנו עוד לא גירדנו את הקצה, גם אפילו מים, אתה יודע, שזה חומר כזה פשוט, חוקרים אותו מאות שנים כבר, ועוד לא גילו את היכולות שיש במים, ואת התכונות שיש במים, כי אתה יודע, אתה נכנס לתוך דברים שהם מאוד מאוד עמוקים, ואפשר לבדוק אותם מכל מיני כיוונים, ומכל מיני היבטים, ואני בטוח שעוד יגלו הרבה דברים. אבל בתפיסה שלי, האור הוא קודם כל תוצאה של אנרגיה שמפיצה אור. אור לא מופץ סתם. כוכב, תראה, מה זה כאבים כרוניים? אין דבר כזה כאבים כרוניים. כאילו, אני שאלתי מה, אני שאלתי את אייל, סליחה, המיקרופון שלי היה זה, מה, שאלתי את אייל, מה לגבי כאבים כרוניים? אז אני רוצה לדבר איתך על כאב כרוני, תראה, אין דבר כזה כאב כרוני, זה המצאה של הרפואה, ברגע שאתה לא יכול לרפא משהו, אתה הופך אותו לכרוני. אוקיי, מה, אתה מגדיר אותו ככרוני, ואתה אומר לבן אדם, תשמע, תתחיל לקחת כדורים, כי אין לי שום דרך אחרת להציע לך. אני אסביר עוד משהו, תראה, הרפואה בעצם, כל מה שהיא לא יודעת להסביר, היא תגיד לך זה דלקת. בוא נגיד, עכשיו יש לי כאב כרוני בכתף, יש מחלה שנקראת CRPS, אתה יודע מה זה CRPS? זה Chronic Pain Syndrome, יש לי נגיד CRPS בכתף, במפרק הירך, לא יודע איפה, בכל מפרק בגוף זה יכול להתפתח או בשריר, עכשיו הרפואה תגיד לך, אדוני, זה דלקת, יש לך דלקת, אבל זה לא דלקת, מה שקורה זה שהרבה פעמים בגלל טראומה, יש שחיקה, נוצרת שחיקה, יש בעיות של זרימת דם, וברגע שזרימת הדם נחלשת, אתה מתחיל להרגיש כאב ומוגבלות של תנועה, אתה לא יכול להניע את הכתף יותר. עכשיו, מה שצריך לעשות במצבים כאלה, שהרפואה הופכת אותם לכרונים, ואחרי זה גם אולי תיחות לך את היד, או שתשתיל לך איברים אחרים, אז מה שצריך לעשות כדי לרפא את זה, קודם כל זה מנוחה. זה לתת לרקמות ולזרימת הדם להתרושש. אם זה לא משתפר, אז אפשר למצוא הילר, או מישהו כזה שמטפל באנרגיות, ואתה יודע, באמצעות הנחת היד על הכתף, פשוט ישחרר לך את הכאב הזה, אפשר לדם לחזור ולזרום. עכשיו, מה זה עושה בעצם? ברגע שהדם זורם, הדם מסיע חמצן לרקמות. זה כאילו אתה עושה להם איזשהו סוג של הנשמה, אתה מנשים את הרקמות, אתה נותן להם חמצן, ואתה נותן להם חומרי בניין, ואת כל מה שהן צריכות, כדי שהם יחזרו לתפקוד תקין. אתה יודע, אני לפני איזה שנתיים או שלוש פגשתי חבר,
בחנות צילום, במקרה עברתי שם, נכנסתי לחנות, פגשתי מישהו שלא ראיתי מלא שנים. אז זה מה אתה עושה, מה אתה עושה, אחרי שלא התראינו הרבה שנים, שתינו פעם הגענו בחתונות, אני הייתי מוזיקאי והוא היה צלם. אז הוא אומר, סיפרתי לו שאני עוסק בריפוי, אז הוא אומר לי, תשמע, אני כואבת לי היד, כבר חצי שנה, אני לא, אין לי מה לעשות. אמרתי לו, שים את היד פה, שם את היד ואני מניח את הידיים על היד שלו, ואחרי 10 דקות, גיא, בן אדם פתאום נעמו לו הכאבים. אתה מבין, במקום לרוץ לבתי חולים, במקום לרוץ למרפאות כאב, במקום לקבל זריקות, קורטיזון, סטרואידים, לא יודע מה, קרבולת של תרנגולת, כל מיני פטנטים שיש למדע ולרפואה, רק אנרגיה. אנרגיה וזה עובד. ואתה יודע מה, עד היום אם אני רואה אותו, עברו כמה שנים, אז אני רואה אותו, אומר לי, וואלה, אתה כאילו, ריפאת אותו. הוא זוכר את זה, כן. אתה מבין? כן, כן. זה חוויה, זה חוויה של ריפוי בעצם, אתה מבין? שהיא קורית אם אנחנו רק פועלים בדרך נכונה, זה הכל. מדהים, מדהים. אגב, גם חיבוק אומרים, שחיבוק של מ-20 שניות ומעלה, זה מתחיל לרפא. זה מתחיל לרפא, זה מתחיל לייצר. אומרים שהגוף, נכון, נכון. וואה, זה מדהים, זה מדהים. הגוף מפריש הורמונים בעצם ש... אתה יודע, הורמוני רווחה, הוא פשוט נפתח ברגע שאתה חיבוק טוב, או דברים מהסוג הזה, זה מאפשר לגוף לרפא את עצמו. בהרבה מצבים זה יכול להיות יעיל. אני תמיד ממליץ חיבוק, ואתה יודע מה, גיא? יותר מזה, נשיקה. נשיקה. אתה יודע מה זה נשיקה? איזה כוח ריפוי יש לנשיקה? אתה רוצה לשמוע סיפור? אתה והצופים שלך, תקשיב. יום אחד... הם לא שלי, הם לא שלי, הם לא צופים שלי. הם פשוט צופים. צופים בתוכנית שלך, נצל על הניסוח, אבל... זה תוכנית שלהם, לא שלי. תוכנית, הצופים בתוכנית שלך, שאתה בעצם מופיע בה, אוקיי. בוא ננסח את זה מדויק. יום אחד אני מופיע עם אשתי באיזשהו פאב בתל אביב. והגיעו כמה חבר'ה מוזיקאים כזה, אתה יודע, אנחנו די אוף מוזר בתחום הזה, ובאו לשבת איתנו, ליהנות איתנו וזה. ואני רואה אחד מהם יושב על הבר ככה. אני אומר לו, מה קורה? וזה אומר לי, תשמע, אני סובל מכאב ראש, הראש לי מתפוצץ, הראש כואב לי וזה. תקשיב, גיא, הייתי אמור להתחיל את ההופעה כבר, אני שנייה לפני ההופעה. באתי אליו מאחורה, נתתי לו נשיקה פה. מאחורה והלכתי, זה הכל. התחלתי את ההופעה, סיימנו את ההופעה, לא שמעתי ממנו כלום, איזה שנתיים אחרי זה במקרה נפגשנו. הוא אומר לי, תקשיב, אתה לא יודע מה עשית לי עם אותה נשיקה. ברגע שנתת לי את הנשיקה, בום, הכאב נעלם. באותה שנייה. אתה מבין? עכשיו תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני מדי פעם מנסה את זה עם חברים ועם משפחה ועם כאלה, יש להם אנשים כאבים, וזה אני מנסה את השיטה הזאת. אגב, לילדים, כל פעם שמקבלים מכה, אנחנו נותנים להם נשיקה. נכון, ומה אני אומר? אני אומר, אנחנו כשהיינו ילדים ידענו שהנשיקה עובדת, ידענו שזה מרפא, אבל השכיחו מאיתנו את זה עם סירופ אקמול. כן, אבל לא הנשיקה היא זאת, לא הנשיקה היא זאת שעוזרת. האמפתיה הזאת, אז זה שיש פה מישהו איתך, מישהו, כי נשיקה זה כמו חתימה, כמו חותמת. אתה יודע, אם אתה תלטף מישהו שכואב לו, אני לא יודע אם תהיה לזה אותו השפעה של נשיקה. אני לא בטוח, כי השפתיים זה חיישן אנרגיה, השפתיים שלנו זה איבר אנרגיה. הרי תשים לב, אמא שמכינה לילד דייסה, מה עושה? היא נוגעת עם השפתיים, לחוש את האנרגיה, לראות שזה לא חם מדי או קר מדי, ומה קורה כשלילד יש חום? האמא באה ומצמידה את השפתיים, היא לא מצמידה את היד למצח, היא מצמידה את השפתיים למצח שלו, להרגיש אם יש לו חום. השפתיים שלנו הם חיישן אנרגיה בעצם, זה מין איבר שהוא, יש לו איזשהו... לא אמרתי שלא, הפה שלנו זה פצע פתוח. לא, פצע לא הייתי אומר, אבל כן, הוא בא נגיד... זה פצע פתוח, אחי, זה פתוח. לא, פצע לא, גיא, זה קצת חמור לקרוא לפה פצע. זה, בוא נגיד, זה פתח לגוף, זה נכון, כמו שהאוזניים זה פתח לגוף, יש לנו עוד כמה פתחים שלא נעסוק בהם כרגע. אבל זה פתח, זה נכון, אבל אני חושב, למה אנחנו מתנשקים בשפתיים? למה? השפתיים זה איבר אנרגיה, השפתיים זה איבר חישה מאוד, איך לקרוא לזה, מבחינת אנרגיה. אני חושב שהשפתיים שלנו בעצם אנחנו מאשרים, זה שפה, בגלל זה קוראים לזה שפתיים, יש לנו שפתיים, בגלל שזה שפה, זה שפה, זה כמו שפה, זה כמו שפה, זה כמו לדבר, זה כמו שפה, כמו אבני שפה. לא, כמו שפה בכלל, שפה, כן, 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 כמו עברית, כמו אנגלית, כמו רוסית, כן. כמו ספרדית, כן. אז זה שפה. זה עוד דבר שאני מאמין שיצטרכו לחקור, אבל אתה יודע, בספר שלי, ביסודות הבריאות, יש פרק שנקרא כוח הריפוי של נשיקה. ואני נותן לקורא לחשוב על הדברים האלה, זאת אומרת, אתה יודע, אני יודע שאנשים לא חושבים על זה ביום יום, כאילו בעיה סובל מכאבים, יכול להיות שהבחור הזה
או הבחורה ששאלו אותך על כאב כרוני, ילך לבן זוג שלו, לבת זוג שלה, לא יודע מי, אתה יודע, אחד מהזה, ויגיד לו, תן לי פה נשיקה, בוא נראה אם זה יעזור. והוא יקבל נשיקה, יכול להיות שזה לפחות יפחית את הכאב משמעותית. אני לא יכול להתחייב שזה יקרה, אבל אתה יודע מה, לא עולה כסף, לא, כאילו, לא יכול להזיק. למה לא לנסות? אתה מבין? למה לא לנסות את זה? מכין, שמע, אני חושב שהגענו לכמה... אני חושב שהיום הגענו, נגענו בכמה נקודות מאוד חשובות שלא חשבתי שניגע בהם, אבל הנה, נשקנו להם. וכן, וואו, מדהים, מדהים. אגב, אתה יודע כמה צופים כתוב לי שיש לי? אני חייב לעלות את זה. שנייה, לא. אני חייב לעלות את זה, חברים, כי זה בדיחה מהלכת על שמונה. שימו לב, שתי צופים, ועכשיו זה נעלם בכלל. שתי צופים, ועכשיו זה נעלם בכלל. היה לי שתי צופים, אחי. אני אצפה בכלל. לא, מה, חגיגה פה, על מה אתה מדבר? תראה כמה יש, תראה כמה צופים יש לך פה, אחי, מדברים ושואלים ומפרגנים, ומדברים, הנה, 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 יש לי צופה אחד. יש צופ, וואי, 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 אני חייב לתעד את זה. צופה אחד! צופה אחד! הנה, זה כבר צולם, זהו, זה. אחי, תקשיב. תקשיב, הם מחבלים לי, אתה לא מבין מה הם עושים לי פה למחשבים, אחי. אתה לא מבין, אתה לא מבין. טוב, בכל מקרה... אנחנו מנועלים, כן. בכל מקרה, אני מה זה רוצה להודות לך על זמנך ובכלל על מי שאתה... חברים, לפני שאתם הולכים למשהו נרקוטי, או לפני שאתם נופלים לאיזושהי התמכרות זו או אחרת, עדיף, תתקשרו לאייל כהן, לפחות מרפא שאני מכיר. ואני אין לי מילים, באמת שאין לי מילים, אייל, זה אין לי מילים. תמסור דעת לאמא שלך ולאבא שלך. אני אמסור לך, גם אבא שלי מסר, הוא מקודם התקשר כשדיברת, אז הוא מקודם התקשר, אז אבא שלי, הוא אוהב להתקשר אליי ככה כשזה באמצע, אתה יודע, בשידור. כן, בשידור. אז הוא גם מסר לחדש חם. תודה תודה. ושוב, אייל, תודה, וזהו, מה אני אגיד לך? נדבר, נמשיך, תודה, ברגיל. יש לנו הרבה על מה לדבר, כן. כן, אגב, אני צריך להחזיר לך את הדיסק הזה, כבר העברתי את כל התוכנות, אחי. תודה. סבבה, בכיף, אין לחץ, כל טוב, גיא. יש אתה באזור, אתה חייב ביקור גם, אתה זוכר. וואי, אתה יודע כמה אני צריך לבקר אותם, אחי. אני הייתי רוצה לבקר כל אחד ואחד מהעם הזה, כל אחד ואחד להכיר, אחי, באמת, אני לא אחד, זה סתם. אבל אתה רואה, אתה מבין, אני מתכנן לעשות משהו, בום, פתאום עוד חמש משפחות צריכות מזון. עוד זה, ואחד פתאום צריך להציל אותו, הוא רוצה להתאבד. זה רוצה ככה, זאתי ככה, זה ככה, זה ככה. אחי, זה לא נגמר לי, אני, תשמע, אם מישהו שמטפל במערכת המדינית, נקרא לזה ככה, היה רק, אתה יודע, היה רק מציץ, כאילו, אם ה-NSO האלה היו עוקבים אחריי, הם היו מבינים כמה עוד עבודה יש לממסד הזה לעשות עם מה שאני, כלא עמותה, כלא פילנטרופ, כלא בן אדם עם אמצעים בכלל, כאילו אחי, אני פאקינג שם פה בנר שאנשים, אם הם רוצים לתמוך בפעילות, שיתמכו. אנשים לא מבינים, לא מבינים את העבודה. אני יודע מה אתה עושה, אני יודע מה אתה עושה, גיא, באמת, אני יודע מה אתה עושה. תקשיב, אתה באמת שליח, זה... לא בשביל משהו, אני לא אומר את זה בשביל משהו, אחי, אני אומר שאנשים לא מבינים, אנשים לא מבינים, שעל מה שאתה מדבר למשל היום, על לשמור על החום של הגוף, על הטרמיות הזאת, גם על החום הנפשי, אני יודע את זה, כי אני כל אלפית שנייה צריך לפקס את החום שלי ולשמור את האנרגיה שלי, כי אני צריך מה? אני צריך לאזן לאנשים לשמור על האנרגיה של עצמם, כי זה מתחיל מהטרמי הזה. אז אני מבין טוב מאוד על מה דיברנו היום, אתה מבין? לא בשביל לדבר עליי חלילה. אני אומר את זה כי הנקודה, מה שדיברנו היום, היא הבסיס והיסוד של כל הדבר הזה בכלל. נכון. אני מסכים איתך ב-100%, וגיא, שוב, מאחל לך כוח ותמיכה, שתקבל תמיכה מהעם, ממי שיש לו, כדי לעזור למי שאין לו, כי אתה באמת, תשמע, מה שאתה עושה, זה לא... אין עוד אנשים שעושים דברים כאלה ביוזמה פרטית, בלי רעש ובלי צלצולים ובלי תקשורת ובלי זה, וזה ראוי לכל הערכה. עזוב את זה, כשמכפישים אותי גם בדרך, אתה יודע. אבל זה לא משנה, אחי, אני... תתמודד גם, כן.
אני ממשיך במה שמרגיש לי שזה נכון וזו אמת ואני שם ואני אמשיך ואני ארצה גם שאנחנו נעשה אולי תוכנית אולי פעם בשבוע, אייל, מה אתה חושב? אני איתך, מבחינתי, בשמחה, פעם בשבוע נראה לי מגניב. אז יאללה, בואו, מגניב. ככה נוכל לתת לאנשים גם יותר נגישות לידע. לעולם הזה, נכון, נכון, נכון. יאללה, גיא, אני ואתה בקשר, נתאם ונפרסם את זה יום יומיים לפני גם, שאנשים יוכלו להתחבר ולשאול שאלות ולקבל מידע. צופה מטורף. גדול, גדול, גדול. אשכרה צופה אחד. טוב, מדהים. אח שלי, חיבוק גדול, בקשר. ואנחנו נהיה בקשר, ואיזה כיף שאתה בזום. כן. דש חמה להורים, ואנחנו שבוע הבא, אם זה יסתדר, אני אשמח. סבבה. אנחנו ניפגש לפני, אתה תראה. בכיף, גיא. תודה לך. להתראות בינתיים. ביי, יאל, תודה. תודה, אח יקר. ביי, ביי. ביי. תודה לך, ביי. אתם רואים, עם יקר, תראו, מה זה העם הזה? תראו מה זה העם הזה, מה זה האכפתיות, מה זה ערבות הדדית, עד כמה רוצים שיהיה לנו טוב. זה עם ישראל, זה העם. איי, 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 אני כל כך מבסוט, באמת מבסוט. טוב, בוא נראה מה אתם אומרים, אנשים. למה אני עם האוזניות? כי אני שומר על הטרמיות של האוזניים. כן. בואו נראה מה אתם אומרים. כן. עוד פעם, ביקשו ממני לגבי הבקבוק מים. בבקשה. אוקיי? הבקבוק הזה, זה הטלפון. אוקיי? הבטחתי לכמה היום שהתקשרו, אז הנה, זה הטלפון. אני מקווה שאתם רואים את השידור, זה הטלפון. ותודה תומכים בביט, אני עכשיו אגיד תודות, כן? כן, יש לנו את ישראל, תודה לישראל, ו... מה כתוב פה? יונה, תודה לישראל ויונה, תודה רבה, זה לא מובן מאליו, מרגש, ממש מרגש חברים, זה... בגלל שזה מרצון ומהלב ומהיכולת גם, כל אחד מה שהוא יכול, אז זה הכרה אמיתית במה שאני עושה, חברים. ואני ממש ממש מודה, ממש באמת מודה, מודה, מודה אני, מודה אני, מודה אני, באמת מודה אני. גיא, מה שלומו של ג'ורדן מקסואל, שואל איתן מערת. האמת היא שהוא עבר, הוא עבר אירוע לב, והוא בסדר עכשיו. הוא בסדר? מה, יש רק 53 צופים? מה כתוב לכם? לי כתוב 53, אני חייב לדעת את העניין, את הדבר הזה. גם אצלכם רשום ככה? יש רק 53 צופים? לא שזה רק, כן? מעניין אותי מה קורה באינפורמציה. מעניין אותי מה קורה בידע, האם זה באמת 53 או יותר. סתם מסקרן אותי, לא בשביל המספר, חברים. כן, וואלה, באמת? איזה מוזר. מוזר. מוזר מאוד. מוזר מאוד. מוזר מאוד. טוב. אבל יש 53 צופים של השופרה של השופרה, חברים. שופרה דה שופרה דה שופרה. חברים, אני רוצה להודות שקר כלשהו, נכון נורית. אני רוצה להודות לכולם ולאייל, תודה אייל שנתת מזמנך היקר. חברים, יש עוד אנשים שעובדים מאחורי הקלעים שעוזרים לי המון בכל מיני דברים ביום יום, בשבוע שבוע או בחודש חודש, וממש כאילו נרקמה סביבי איזשהו מערך וקבוצה של אנשים שפשוט גורמת לי לשמור על איזשהו תדר מסוים שאני אצליח באמת לפעול
באמת לפעול למען, לפעול למען ולא, ולא מתוך משהו, אלא למען. אז אני רוצה בהזדמנות הזאת להודות לכל מיני אנשים שהם יודעים למי הכוונה שלהם, ותודה, תודה. התמיכה שלכם והערבות ההדדית שלכם היא לא מובנת מאליה, ואמן וכל עם ישראל יהיו בקשר, כמו שאני מנסה להראות בשידורים איך אנחנו צריכים להיות בקשר אחד עם השני. כי זה חשוב שאנחנו נפסיק לקבל את האחר או להסתכל על אנשים כאחרים ושונים, אלא להתחיל להסתכל עליהם כנוספים, ורק אז אנחנו נוכל להבין שאנחנו בערבות הדדית ואנחנו שותפים אחד של השני, גם אם אנחנו לא נרצה. זהו, מה אני אגיד לכם חברים, אני מאחל לכולנו שיהיה המשך שבוע טוב. היום לא יצא לשדר עם דוד מהמסעיות, אבל מחר זה יקרה, מחר אנחנו נעשה שידור. וכן, אני מתכוון להגיע לשם עם מסעיות, עם מסעית, ולהגיד את מה שאני חושב שצריך להגיד, או יודע שצריך להגיד, כשהמתאגד. אנשים יכולים לדבר על פרנסה, יוקר מחיה, ממשל, ממסד, כל מיני שקרים מסוימים ושטויות מסוימות. אני אגיד את האמת. היינו כאן.